מצבה זו הוקמה על ידי ממשלת טורקיה בחודש מאי 1914 לזכרם של שני טייסי חיל האוויר הטורקי שנפלו כאן בהתרסק מטוסם במהלך טיסה מדמשק לירושלים ב-27 בפברואר 1914. איזה שקט, אה? הטייסים, מהמנוסים ומהבחירים בחיל האוויר של האימפריה העות'מאנית, לא הכירו את משטר הרוחות באזור. כאשר הגיעו למצוק התחוללה כאן סערת רוח מזרחית, שרקייה, שטלטלה את המטוס וריסקה אותו לקרקע. גופות הטייסים הובלו ברכבת מצמח, בטקס מרשים ונקברו בדמשק במסגד סלאח א-דין.